אנחנו הולכים לעשות את האבא של כל הזובורים של כל הזמנים של הטיימס ever ever time. התפקיד שלנו בפסטיגל זה לעשות זובור. נראה לי שקטעו אותנו. תגידו, מה הצמיד היסודות של הפסטיגל? תמיד אומרים לנו שנגמר, אולי... יטמבל, אנחנו עבדנו עליך. נו באמת, תודה, אתה יצאת טמבל, אני... אחרי כל מה ששאלתם אותנו על הזובור וזה, אז אמרנו שנשחק לכם את המשחק כאילו. אתה מחפש אקשן, לא? אבל תגיד, באמת, אני סופר רצינית עכשיו, מה קורה עם הצמידים של הפסטיגל? אני רוצה לקבל את זה לפני כולם, לא אחרי כולם. ברור. את יודעת, את נורא מתוקה. באמת? כן, את ממש את חמודה כזו. תודה. לא, באמת, את צמימה כזו שפשוט אי אפשר לעמוד בפניה. וואו. אז זהו, שגם אני רציתי להגיד לך ש... אחלה. אז מה שאנחנו צריכים שתעשי זה שתלכי לוותיקים, תבררי מה מתכנים לעשות, כי תקשיבי... אף אחד מהם לא ידבר איתי וזה ממש פעס, אז כאילו, אני בטוח תוכלי להוציא מהם משהו. אז בשביל זה קראת לי. כן, לא חשבתי. לא משנה, כלום. טוב, אז תלכי אליהם, ככה, דברי איתם, תוציאי את זה מהם, ויאללה, סומך עלייך. אני נורא אוהבת את החדשים, זה תמיד מזכיר לי איך אני הייתי חדשה. אתה מבין? זה מרגש אותי. אני אוהבת את החדשים, והם יודעים שהדלת שלי תמיד פתוחה בשבילם. אני אעשה הכל כדי לגרום לחדש להרגיש טוב. וזה לא, זה לא משהו שאומרים לך לעשות. זה בא מהלב. תראה, אני בן אדם מחבק, אני בן אדם אוהב. אתה יודע מה? בא לי עכשיו לחבק אותך. אתה יודע מה? אני בא לחבק אתכם עכשיו. בוא אליי, בוא אליי, בוא אליי. תתרחק, תתרחק מהמצלמה. תתרחק, שנייה. תשב במקום. תשמע, אני הסברתי לך כבר, אצלי אין את ההפרדה הזאת, חדש, ישן, כולם אותו דבר. תבין שיקה. אני מאוד עסוקה, מאמי. היי. היי, מה קורה? הכל טוב, נשמע. בסדר גמור. בוא נהיה איזה יופי עשו פה, אה? Mm-hmm. ראית כל החדרי איפור, הלבשה וזה, שיער? כן, מגיב לאללה. יפה. מי את? למה לא מצלמים? עודד. אהלה, איך קוראים לך? עמית. שם יפה. לאמיר, באהבה. בבקשה. ביי. אני חייב להגיד לך שהשנה התפקיד בפסטיגל מתיישב לי טוב. אתה יודע, זה לא התפקיד הזה של הבחור הזה שמתחיל עם בחורות, ורק בקטע של בחורות, ואין לו שום דבר בראש חוץ מבחורות. ממש לא. אתה מבין? זה תפקיד כוח, כאילו, משהו מעבר. זה לא... זה לא בחורות. או בחורות. היה כתוב בחור זהבי. אני מפריעה. לא, ממש לא. טוב, אני רואה שאני מפריעה, אז אני פשוט אחזור כשתהיה לבד. אני לבד? מה אני... שלום, היית פה. ביי. ביי. אפתח טיפה שיהיה אוויר קצת חם פה בזה... מצאו לה מתי לצלם את זה. יולי-אוגוסט, אז... אז מה? פסטיגל פרש, אה? מה? כאילו, חדשה בפסטיגל. כן. כן, באמת היא שאני רציתי להגיד לך, ואני מקווה שזה לא יביך אותך, שהסיבה היחידה שבגללה רציתי לעשות פסטיגל זה כי אתה משתתף. וואלה, זה... כן, כי... את לא צריכה להסביר, זה... זה מובן, באמת. ו... וזהו, אני פשוט, היה לי חשוב שתדע, כי אנחנו הולכים להיות הרבה ביחד, וגם ראיתי שאתה לבד כזה, לא מתערבב. אז מה, אני לא מתערבב, את גדלתי בראשון. כן, אז טוב, תראה. סבבה, תראה. אני יודע שאני לא נראה ככה, אבל לפעמים יש דבר אחי, אני מאוהב. אני מאוהב בדבר הקטן הזה. מי זאת השנה? מי זאת השנה? תגיד, איך אתה מדבר, אה? עוז? הפגישה הזאת, עמית, אחי, עושה אותי. מה עמית? מה, אתה לא קולט ששלחו אותה כדי לבדוק מה אנחנו מתכננים? אה? אה? מה זה? מה מתכנן? על מה אתה מדבר? איזה תכנון? מה זאת אומרת? מה? כל התכנון שלנו, מה? ירדת מהכל? מה יש לך? על מה אתה מדבר? התכנון אנחנו מתכננים. איזה תכנון? התכנון? על מה אתה מדבר? איזה תכנון? איזה תכנון? התכנון של היום הולדת. של היום הולדת. שאנחנו עושים כל שנה. נכון. לא, שכחתי מזה. אין שנה בלי יום הולדת בפסטיגל, עוז. איפה, תגיד לי, ילד מגודל, אתה לא קולט ששלחו אותה להוציא ממך את התוכנית שלנו? אין מצב, היא דלוקה עליי. דלוקה עליך, היא דלוקה על דניאל. דניאל? למה שתהיה דלוקה על דניאל? אתה גנוב, מה הגיון שתהיה דלוקה על דניאל ולא עליי? אני יודע את זה.
וחוץ מזה, דניאל, כמה שהוא חבר שלי, הוא נחש גדול. אני אומר לך, הוא שלח אותה. שלא תעז לספר לה כלום. היי. היי. מה? סתם. נכון. אני גם חושב ככה. כאילו, שכיף. כיף, אבל... בגלל ש... אתה יודע. כן. אז מה כאילו ה... מה הסיפור עם דניאל? מה? סתם ילד נודניק. ילד חדש. האמת היא שאין לי כל כך עניין להיות עם החדשים האלה, משעממים כאלה. את כל כך צודקת. את כל כך... צודקת. תקשיבי, אני... אחי, אתה מה זה מתעלק? אני לא מבין את העניין הזה. מה, אין עוד אומנים בפסטיגל? תן קצת... כל היום עליי, לא... אין להם מספיק מאוד זהב, אתה יודע. אני מספר לך את זה רק בגלל שאני אוהב אותך. אוקיי? טוב, אנחנו ניפגש. בטח, ניפגש. סבבה. רגע, שמעת משהו על הצמידים של הפסטיגל? אני הבנתי שרק הוותיקים מקבלים השנה. אני משיג לך ראשונה. עליי. זה סתם חדר, בעצם להציע משם, סבבה. ביי. תקשיבי, הם הולכים לזמבר אתכם שחבל על הזמן. מה זה אתכם? אותנו, מה ניהלתי בלבלי? את חדשה כמונו. סליחה. הם הולכים להתעלל בנו ממש, כי אנחנו הרבה. בדרך כלל יש רק חדש אחד או שניים. אז השנה, אנחנו נראה להם מה זה. בגלל שאנחנו הרבה, הם לא יכולים לעשות לנו שום דבר. אנחנו נגלה מה התוכנית שלהם. ונקדים אותם.